לא היה מעבר. עכשיו מעבר. עכשיו מעבר. תחזיק רגע. תחזיק. איך לשים את זה מעל הפרד? מקודם זה עיבב. אני יודע. יש לו חיים עצמאים, עושה רק לא עכשיו. טוב. תגיד לי רק אם הוא יפסיק, לא יודע. ודאי זה מעבר. אוקיי. זה כן, כמו ציפור, זה כן. מה שזה? תכף אנחנו נפנה. אם אנחנו נטפס, אנחנו נפנה עכשיו ימינה, אני אגיד לך מתי. ואז נפנה ימינה, אז ניקח את הרגל. שמאל. שמאל, יאללה לכם, יאללה, בוא עכשיו, כאילו עלינו. ממש מרגישים את הדחיפה של הרוח, אתה יודע? מה? ממש מרגישים את המכה של הרוח למעלה. אין ספק. כל הקטע פה הוא שאתה מרגיש לא רק את הרוח, כל החוויה החושית שלך היא מאוד מאוד מתחדדת. יותר קרובה למציאות, נכון? מאוד מאוד מתחדדת. קודם כל תוכיח לך פה שלווה גדולה מאוד. תסתכל על הים, על הגוונים, תאילנד. רובץ, תסתכל לי יופי של צבעים. הייתי מי יכול לצייר כאלה גוונים? איפה האומן הזה? הוא למעלה. האומן הזה שלימד את הציפורים להוא. כן. כל הזמן מחפש את המדריך שלהם. שלמד אותי. אנחנו לעולם לא נצליח להגיע לדרגות של מעוף של ציפור. לא, אין סיכוי. אין סיכוי. קרבי. ביחס של גודל ומשקל זה רחוק מאוד. לא, לא. באמת שזה לא קשור. גם יש ציפורים קטנטנים, מרחים רע, ויש ציפורים ענקיות. מטבע הדברים, ציפור ענקית, יש לה גם מוטת כנפיים גדולה, זה הולך ביחד.